שלום וברכה. מה אין פה בפרשת שמות? פרשה כל כך סוערת. ההתגלות הראשונה של ריבונו של עולם אל משה במעמד הסנה. לפני כן, המפגש של משה עם איש מצרי שמכה איש עברי מאחיו. לפני כן משה בטבע. ואחרי כן השליחות. מי אנוכי כי ילך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל מארץ מצרים. פרשה נהדרת. אבל יש פה דבר אחד שלכאורה בשוליים וצריך להאיר אותו בזרקור מיוחד. הייתה לנו אישה, ואני לא שופט אותה, חלילה, אני מדגיש, בשם הגר, בספר בראשית. היא נמצאת במדבר פרני יחד עם הבן שלה ישמעאל, ונגמרו המים, ויאכלו המים מן החמת. היא משליחה את הילד תחת אחד השיחים, והוא כנראה כבר מחרחר ומפרפר בין חיים ומוות, עומד למות בצמה, והיא משליחה אותו ומסבירה למה היא משליחה אותו. כי אמרה, אל אראה במות הילד. היא לא יכולה להסתכל, לא יכולה לראות, ואני יכול להבין לליבה. ואל תדון את חברך שתגיע למקומו, אני לא שופט את הגר. אבל היא מתעלמת מישמעאל עד שמתרחש הנס, ואלוקים בורא כאן מעיין מים חיים, וכך הוא ניצל והיא יחד עם הבן. זו התנהגות אחת של אימא. ויש התנהגות אחרת, זה בפרשת השבוע שמות של אחות. תינוק בן 3 חודשים בתוך תיבת גומה על היאור, תיבה שטה. בכל שנייה יכולה להתהפך, יכולה לטבוע במצולות. או נוגס מצרי, או כל מישהו אחר יכול לבוא ולראות ילד עברי חבוי, תמון, מן הגזרה של כל הבן הילוד היורה תשליחו, והוא יכול לשים יד עליו ולהרוג אותו. ותתצב אחותו מרחוק. מרים עומדת במתחווי ראייה לראות, לדעת מה יעשה לו. מול האימא שאומרת, אני לא יכולה לראות. ניצבת לנו בפרשת השבוע אחות מרים שרוצה לדעת מה יעשה לו. והיא יודעת שברגע שהיא פסו אותה ויגידו, מה הקשר שלך נערה עם התינוק הזה בטבעה? עברתם על צו המלך, הפרתם את חוק המלך. מי יודע איזה עונש צפוי לה? היא מסתכנת. כשבת פרעה פותחת את התיבה, היא ניגשת אליה, מתייצבת, שוב חושפת את עצמה ואומרת, האלך וקראתי לך אישה מינקת מן העבריות ותניק לך את הילד? והיא הולכת ומביאה את אמה, את יוכבת. יוכבת ומרים, שתי המילדות שלא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים לרוצץ את גולגלותיהם של ילדי ישראל, אלא ותחיינה את הילדים. זכתה מרים שהתייצבה לשמור על אחיה הקטון, שעם שלם, שבוע שלם לא זז במדבר, עמדו בחצרות 7 ימים עד שמרים נרפאה מן הצרעת, מידה כנגד מידה, גדולתן של שתי אנשים הללו לא תסולה בפז.